הוא לא רואה פאול? מול העיניים שלו לא רואה. מול העיניים שלו לא רואה. ים של פאולים!
יאללה, ידעו. יאללה, ידעו. כמה פעמים התקשרת? מתי? טוב, יכול להיות ישנה. טוב, חשוב מאוד לא להיכנס לי לסרטים. לא להיכנס לי לסרטים. ביי. ביי, ביי. Thank you.
נו, מה, תרים עליו. יואו! יואו!